איבדתי את הקצב, איבדתי. צריך לעמוד. היית טובה? זה לא אפשרי, זה לא... אני פשוט חושבת שצריך משהו עגול. תראה, כמה כלים נחליף עד שנגיע כאילו אין לי עגול. אין לי. אולי נשאיר תוך כדי. לא קודם, אבא שלך קופיגה! הלכה לי היד, הלכה לי היד! את תשברי, רק על ידי המי. יד מכשפה זה באמת... אברקה. אני לא רואה את זה נשבר. הלכה לי היד, נשברה לי היד. תני לו בראש! טוב די, אימא'לה, מצידי את זה, זה לא עובד, זה לא עובד. במקום זה יש לי משהו אחר. אוקיי, יש לי פה כוס עם מים, שתי אצבעות האלה פה. ביי! אני ביי מראה. די! את חכמה. לפחות משהו יצא מהסרטון הזה. סיום מעניין.